הסגנון הזה בעצם, לפי דעתי, מתאים לאנשים שמגדירים את עצמם כפרפקציוניסטים. אני איתמר לוי, מעצב פנים, בעליו של סטודיו המתמחה במגורי יוקרה. אני חושב שאנחנו מתקדמים לסגנון שהוא מאוד מוקפד, שהוא ללא פשרות בעיצוב, והוא בעיקר עם אסתטיקה כזאת שלא צריך בה יותר שום דבר. אני חושב שהסגנון הזה מביא איתו גם מהעולם התעשייתי וגם מעולם העיצוב המינימליסטי, והשילוב של שני האלמנטים האלה ביחד מייצרים סדרה שהיא מאוד מאוד מעניינת ומאוד מיוחדת. לא הייתי מכניס את זה לחלל שהוא קצת יותר ביזי או יותר מדי אינדסטריאל. אנשים צריכים להבין מה הפונקציות שהם רוצים, ואז הם בעצם צריכים לחבר את זה למוצר שאותו הם מחפשים. במקרה הזה, הסדרה הזאת בעצם היא גם מאוד מאוד אסתטית ומאוד יפה, אז היא פונה לאנשים שמחפשים יותר עיצוב. מצד שני, היא מאוד מאוד מתוחכמת ברמה הטכנולוגית, ואז היא מתאימה לאנשים שמחפשים מטבח קצת יותר מקצועי. Thank you.